שבוע שעבר דיברנו על יקירנו דודו פרוק, השם ישמרו ויחייהו, שזכה אותו לתשובה שלמה. אני מדבר בשיא רצינות, אנחנו לא זורקים אבנים על נופלים, הוא מסכן. אני לא יודע אם הייתי במציאות שלו, אם לא הייתי כמור, אני לא בא לשפוט אותו. אני בא רק כל הזמן למסור לו דרישות שלום ולהגיד לו, דודו, יש לך שם גדול, קוראים לך דוד. אל תקרא לעצמך לא דודו, לא דוד שמש ולא דוד חשמל, קוראים לך דוד. דוד, דוד המלך לימד אותנו שאפשר לחזור בתשובה. אבל שבוע שעבר דיברתי עליו, אתם יודעים, אז הראו את זה בפייסבוקים וכו', אז היו אלפים, אלפים של צפיות. אז אחד כתב, יאללה הרבנים האלה שקודם כל ינקו אצלהם, אצל הדתיים אצלהם, את כל הגנבים ואת כל ה... אלה שמתעסקים עם נשים וכולי, ואחר כך יבואו אלינו. אני האמת לא מבין מה הוא אומר. מה זה שינקו? למה אני נותן עכשיו דרשות רק לדתיים, רק לחילונים? אני נותן לבני ברק, נותן שיעורים. הדיסק הזה שאתם תראו היום שהולך לצאת, זה הפגזתי בבני ברק בתוך אברכים. פירקתי להם את העצמות. למה אני צריך לשבול למישהו? אם אני אומר אמת, אני אומר אותה לכולם. אז אני כן מנסה לפחות לנקות את הזבל אצלנו. זה כן מנסה. להגיד לך שאין זבל אצל הדתיים? אני אשקר אם אני אומר את זה. אין דבר כזה. כשהקדוש ברוך הוא אמר לא תגנוב, למי הוא אמר לא תגנוב? לחילונים? הוא אמר לדתיים. אתם יודעים מי עמד במעמד הר סיני? לא תגנוב! למי? משה רבנו? לא תגנוב. אהרון? לא תגנוב. 70 זקנים? לא תגנוב. מה? לא תגנוב. למי הוא דיבר? למי מדברים? מה הקשקושים האלה? וזה, אני יכול להגיד לך שאני לפחות מנסה, גם אם אני יודע שיש אצל הדתיים טיפשים כאלה שעושים טעויות, אתה יכול גם לעקוב אחריי. בזמנו שאמרו שהיא ילדה, בסוף גם זה נתגלה שזה שקר בבית שמש ירקה, אני הייתי הראשון שעמדתי וצעקתי, הראו אותי בטלוויזיות. אז אל תגיד לי שאני אנקה, כי אני מנקה, אני מנסה לנקות. אבל אתה יודע מה הכי גרוע אצלך, אח שלי? לא גרוע אצלך, אתה בן אדם נפלא. אתה בסך הכל מושפע. אתה לא אמרת את המילים האלה מעצמך, אתה פשוט אמרת אותם כי מה שאתה שומע את זה בטלוויזיה. אני אגיד לך מה אתה צריך להגיד. אני אגיד לך משהו. אנחנו כן עושים. מה שקורה זה אצלכם, בעולם שלכם, אתם בתור חילוני, כמו שאני בתור דתי, ידעתי לעמוד על הרגליים ולצעוק על אותו דתי שירק, או מי שלא עשה דבר אחר שדיבר נגד החיילים, אתה מהמקום שלך, אפילו שאתה חילוני, אתה תגיד, שמע, חילוני, אבל יש גבול. עד איפה? מה חילוני? מחר נצא עם חנג'רים לרחובות חילוני. חילוני, חילוני, גונבים, חילוני. מה זה? מה זה הקשקושים האלה? מה זה? מה, המציאו את החילוניות היום? שאני הייתי ילד, לא היה חילוני, ולא מתנהגים ככה. מי ישר שירים כאלה? מי היה מעיז ללכת כמו שהולכים היום? מי? אני אומר לכם עוד פעם, רבותיי, אם היום, בימינו, היה קם... הרי מי עשה את המדינה הזאת חילונים? מי עבד על זה? כל הגוורדיה של בן גוריון וג'בוטינסקי ואחד העם ו... הם עמלו פה בכל הכוח למחוק תורה מישראל. הם עשו קיבוצים, הפכו את העולם, הרצל, שמרצל, כל אלה, מה הם ניסו לעשות? הרצל אמר, יעשה טוב מי שילך ויתנצר היום מאשר מחר. הם רצו לשכח תורה מישראל. אני אומר לכם, רבותיי, גם הם שתיארו את החילוניות, הם לא תיארו אותה כמו שהיא קורה היום. אם בן גוריון, עם השתי ליפות בצדדים, היה קם עכשיו מהקבר, היה בא לחילוני, אמרו לו, גזמתם, משוגעים, לא התכוונתי ככה, חילוני, אתה יודע, מה זה, אתם לא נורמלים, תחזרו אחורה, שימו רוורס, היו נותנים לו בוקס, מחזירים אותו לקבר.